רציתי לדבר על סוג אמדקס, תרופה שהיא בעיקרון היא נוגדת משתקי שריר. נתנו משתקי שרירים, ואנחנו במצב שאנחנו רוצים לבטל אותם בצורה מיידית, למשל, can't intubate, can't ventilate, כלומר, הבן אדם, הכנסנו לו משתקי שרירים כי נתרצנו לעשות אינטובציה, או התנגל אינטובציה, מה שקרה, והאינטובציה לא עובדת, ואי אפשר לעשות לו ונטילציה, ואי אפשר לעשות לו אינטובציה, אנחנו רוצים שהוא ינשום לבד, אבל הוא לא יכול לנשום לבד, כי נתנו משתקי שרירים, נגיד רוקורוניום, שעל העובד סוג מדקס מבטל אותו. אז במצב כזה שקנט אינטובייט, קנט ונטילייט, שאי אפשר להנשים את הבן אדם בשום צורה, ונתן לו משתקי שרירים, הוא לא יכול לנשום לבד, אנחנו רוצים שהוא ינשום לבד, אז אפשר לתת סומדקס שימנע את הפעילות של רוקורוניום, ספציפית רוקורוניום, אם נתן רוקורוניום כמשתק שרירים. אבל הנקודה היא שהתרופה הזאת עוטפת את הרוקורוניום, את המולקולת הרוקורוניום, ומונעת את הפעילות שלה. זכרו שהרוקורוניום הוא non-depolarizing, משתק שרירים במנגנון הזה. כלומר, הוא נקשר לרצפטור הניקוטיני של רצפטורים חולין, ולא נותן רצפטורים חולין להיקשר, אז בנוירומסקולר ג'אנקשן אין פעילות, ולא קורית דפולריזציה של התהליך בנוירומסקולר ג'אנקשן, ואין פעילות שרירית, ואז יש שיתוק. סוג מדקס עוטף את המולקולה של הקורוניום ומונע את פעילותה, מונע את הקשירה של אדם שנקשרת ניקוטין רצפטור של רצפטורים חולין. אז זה המצב, עובד תוך 2-3 דקות, נותנים אותו IV, מינון 16 מיליגרם לקילו עד 1500 מיליגרם, אין התפעות נגד אימונית, אם הבן אדם מצב כזה קשה שכן אינטובייט ונטילייט, הוא יכול חס וחלום שיקרה משהו משמעותי, והנקודה היא שצורך ניטוש של משתקי שרירים, רוקורוניום. תודה רבה, זה היה כמה מילים מסוג אמדקס, תודה רבה על הצפות שלכם, ותודה רבה, ובואו, סנדר משמעת, וזה כל.